ראיתי בסוף שבוע רעיון עיתונאי, והציגו שם שתי תזות. הציגו שם כאילו שהאוצר לא רוצה לתת 500 מיליון שקל, ושהוא מוכן לתת 200 מיליון שקל, וזה כאילו מה שמונע מתרופות להיכנס לסל התרופות. אז רציתי להעיר שזאת, מערכת הבריאות בארץ היא אחד המקרים הבודדים שבהם אי אפשר לנהל אובייקטיביזם באופן מלא. זאת אומרת, אף אחד בארץ לא יודע כמה עולה מערכת הבריאות. אני קראתי פעם בעיתון, בתקופה שדני נווה היה שר הבריאות, מישהו כתב שם שמערכת הבריאות עולה בארץ 157 מיליון שקל בשנה, וששר הבריאות, דני נווה, באמת ניצל עד השקל האחרון את התקציב שלו. בולשיט בריבוע. מערכת הבריאות בארץ מנוהלת בצורה מבוזרת בבתי חולים. האזרח הפשוט אין לו מושג כמה כסף נכנס, כמה כסף יוצא, אין לו מושג מה המשכורות, אין לו שום דרך להשוות את זה, אין לו שום דרך לראות את הנתונים. זה אחד המקרים הבעייתיים שבהם ההכרה, האפיסטמולוגיה, לא יכולה להבין, לא יכולה להיכנס לכל פרט ופרט במערכת הבריאות. אני לא יודע כמה מערכת הבריאות בארץ עולה, אבל זה בטח לא 157 מיליון שקל, וזה גם לא 500 מיליון שקל, זה הרבה יותר. אם תסתכלו, כל אחד מאזרחי מדינת ישראל, אם תסתכלו בתוך התלוש שלכם, אתם תראו שם שחלק מאוד רציני מהתלוש שלכם יורד כמס בריאות. אפשר היה לצפות אם מערכת החלוקת כספים אצלנו בארץ הייתה נורמלית, שמס בריאות היה הולך לבריאות, ושמס הכנסה היה הולך לדברים אחרים, ושלא היו זיגזגים באמצע. אבל זה במערכת נורמלית. מי אמר שהמערכת שלנו נורמלית? אצלנו לא גובים ככה כסף. הכסף של הבריאות הולך לבריאות, והכסף של מס הכנסה גם כן הולך לבריאות, ואין שום דרך. אני שמעתי שם, הכנסת תחליט, הממשלה תחליט. מה זה הכנסת תחליט? מה זה הממשלה תחליט? הכנסת בחוק ההסדרים מפקיעה את הריבונות מהכנסת, מעבירה אותה לאוצר, לכל מיני פקידים שמעולם לא נבחרו. מערכת הבריאות בארץ מנוהלת בצורה גרועה, בגלל שהאזרח לא יכול לדרוש תמורה לכסף שלו. אין לו בעצם תחרות, אין לו בעצם מה לעשות. הוא מגיע לבית חולים, וזהו. או שתשתמש בבריאות שנותנים לך, או שתמות.